הריינג'ר, כן. הפאור ריינג'ר היה לוגו, סחטן עליך. כן. חברים, פתרון אחידה אנחנו רוצים לא לשכוח. כן. אז לוגו, שלום לך. שלום, שלום. באיחור עם הרבה סטייל, מגיעה לארץ אוזנייה עם גם כן הרבה סטייל. כן, לא כזה איחור, זה בסדר יחסית לוח הזמנים. בשבוע שעבר, מי שעוקב אחרינו, אם אתם זוכרים, היה לנו את הפינה של הכפילים, הסלבס שדומים לנו, אז אם אתם זוכרים, הסלבס שיצא הכי דומה לי היה הראפר 50 סנט, לפי התוכנה. מי יצא ברד פיט, אבל למה לדבר על דבר שהם ככה קורה? נכון, ובונג'ובי גם יצא לך, אני מאוד כועס. בקיצור, באופן ממש מקרי לחלוטין, השבוע, בעוד יומיים, יושק בישראל ליין האוזניות החדש של אותו ראפר, של 50 סנט, אחי. כאשר מדובר פה בעצם באיזשהו סוג חדש של מלחמות הראפרים. פעם המלחמות שלהם נגמרו ביריות, אתם זוכרים, טופק וכל מיני כאלה. היום הראפרים האלה שגדלו כילדים עניים מחפשים עוד דרכים לעשות כסף. אז יש להם ליין בגדים, ויש להם בסמים, ויש להם תכשיטים, ועכשיו שדה הקרב החדש זה האוזניות. דוקטור דרי, הראפר המפורסם, היה ראשון, הוא הוציא סדרה שנקראת ביץ, שהפכה להיות להיט מטורף בעולם. אם אתם זוכרים, באולימפיאדה כל השחיינים היו עם האוזניות של ביץ על האוזניים, כבש את העולם. עכשיו 50 סנט מחזיר מלחמה ואומר לי, יש אוזניות טובות יותר, קוראים להם SMS. ראשי התיבות זה Studio Mastering Sound, כלומר, הוא מצהיר שהאוזניות האלה מביאות את הסאונד הכי קרוב, אפשר לראות אותם בבקשה, למה שהאומן התכוון. אוקיי. שלושה דגמים מגיעים לישראל מתוך הליין הגדול. כן. הראשון זה מה שנקרא in-ear. אוזניות in-ear, אוזניות שנכנסות לתוך האוזן, שוב, קלות מאוד, יפות מאוד, סאונד מעולה. דרך אגב, מכיוון שהיום רוב האנשים שומעים את המוזיקה שלהם מתוך טלפון סלולרי, אז כל האוזניות האלה הם גם דיבורית לטלפון, תוך כדי. יש גם אפשרות לדבר. ה-in-ear, באמת משמעות מעולה, באות יפה, ככה עם קופסה מעוצבת. ועולות? או. האין-איר עולות בישראל 450 שקל. זה המון כסף. זה המון כסף, אבל תשמע, כששומעים את האיכות, יש הבדל. אני לא יכול להגיד שהן הכי טובות, אבל יש הבדל בין אוזנייה שעולה 100 שקל לאוזנייה שעולה 450 שקל. השניות, וזה בעצם יותר מעניין, כי אם הייתם לאחרונה בחול, בניו יורק, בלונדון, כולם הולכים כבר עם אוזניות כאלה, לא הולכים כמעט יותר עם אין-איר. הולכים ברחוב, ברכבת, כולם עם אוזניות האלה. כי זה גם עוצר את הרעש מסביב. אתה שומע אותי? לא שומע. אתה שומע אותי? אני אומר. כן, זה גם עוצר את הרעש מסביב. וזה גם נותן לך את המוזיקה המלאה. בוא נראה כמה מרכיבים. האוזניות האלה קודם כל מגיעות בצבע שחור ולבן. קודם כל הן מאוד גמישות, אתם רואים, תראו מה אני יכול לעשות להן. זה לא פלסטיק רגיל. מאוד מאוד עמידות, אפשר להקם, הכל חוזר למצב. הספוג פה זה לא ספוג בעצם, זה חומר שנקרא memory gel. זה חומר מאוד מאוד רך, מה שאומר שהוא לא מציק, גם אחרי שעה או שעתיים על האוזניים, לא כואב ולא מציק, ואותם כמעט לגמרי רעשים מבחוץ. השתקת רעשים פה, להבדיל מהמתחרה, ביץ, השתקת רעשים פה היא פסיבית. בדוקטור ביץ יש מה שנקרא אקטיבית, אתה צריך סוללות בתוך האוזנייה שמשמיעות תדר שמשתיק את הרעש בחוץ, כאן לא, כאן חוסכים את עניין הסוללה. כמה עולה? הדגם הזה עולה 900 שקלים. תהיה לי בריא. אפשר במערכת שלמה של סטריאו, דאבל קסטה. מגיע עם שוב קאבל מאוד מאוד... שאפשר לקחת ככה על הגב, בטח, כן. לא הוא דאבל קסטה. אתה בינתיים, בזמן שאני מראה את הדגם האחרון, אתה בינתיים תקשיב לסאונד ותגיד לי, אתה כמוזיקאי, תגיד לי איך זה נשמע. אני גם אגיד לך שנשאר לך כ-20 שניות. 20 שניות זה הרבה זמן. אתה יכול להקשיב בינתיים למוזיקה. יש לך מוזיקה ב-20 שניות? יש מוזיקה, שמתי מוזיקה, כבר רק תשים על האוזניים. הדגם הבכיר ביותר, שעולה 1,300 שקלים, זה דגם כבר מקצועי לדי-ג'אים, לאולפנים. הוא שם לי שיר שלי, הגאון. לא סתם שיר שלך, שיר משנת 79. אוקיי, עם סאונד, סאונד מעולה. בקיצור, האוזניות האלה יותר מקצועיות, אלה כבר מכסות לא את האוזן, אלא over the ear, מעל האוזן, גם כן הספוג המיוחד הזה, הגמישות. כאן יש שני חיבורים לאוזניות, אפשר לחבר בימין או בשמאל, מגיע גם עם כבל מקצועי, 1,300 שקלים. בדקתי אתמול עם החבר'ה שלי, הלכתי לאולפן הקלטות של החבר'ה, נתתי לחבר'ה לקבוע, פסק הדין שלהם, אחלה אוזניה, אם שווה את הכסף או לא, זה החלטה אישית של כל אחד. אני שמח בכל העניין הזה שהאוזניות חוזרות להיות גדולות ונורמליות, ולא הדברים הקטנים. ואני רוצה להגיד לך שאני גר בשכונה שבה ילדים הולכים עם אוזניות האלה, ושאתה מסתכל, אתה רואה שהן לא מחוברות לכלום. של הסטייל. רק לספר שהזוכה בחידה היא שקד נווה. איזה שם יפה. מקיבוץ גבעת ברנר. זאת הזוכה. שאלנו במי הייתי מאוהב כשהייתי בן 16. בוא נראה. אני חייב לספר, אני הייתי אז מואב בנת עצמון, אבל כל עם ישראל היה, נכון ענת? כאילו...